אנחנו תושבי גבעת אסף, חיים כבר 18 שנה כמעט בצל הטרור. את היישוב הקמנו לזכרו של אסף הרשקוביץ, תושב אופרה, השם ייקום דמו. ומאז אנחנו מחכים שממשלת ישראל תיקח אחריות. תיקח אחריות על הביטחון שלנו, על הביטחון שלנו בצירים, על הביטחון שלנו בתוך היישוב. רק בשבת האחרונה לא היה אף חייל שעמד בצומת בה התבצע הפיגוע. לא היה אף חייל עד שאנחנו כתושבים ירדנו וחסמנו את הצומת לתנועה של פלסטינים וצהל נאלץ לשלוח כוחות. לקראת צאת השבת התרחש אירוע נוסף צמוד אלינו, התקהלות של כ-40 ערבים שהגיעו להפסד. גם כאן לקח זמן עד שהצבא הגיע, עד שנתן מענה, וגם הבוקר הציר, ציר הבת, כביש 466, המחבר בין בית אל לבין גבעת אסף, פתוח עדיין לתנועה של פלסטינים. סיפורים על מחסום פוקוס סגור או מחסום ביטין סגור לא יעזרו, הציר פתוח לתנועה הפלסטינית, נוסעים בו עדיין פלסטינים. אנחנו דורשים מצה"ל, דורשים מראש הממשלה ושר הביטחון לסגור את ציר 466, ציר הבת לתנועה של פלסטינים באופן מיידי. זו הדרישה שלנו, דרישה אלמנטרית מתושבים שחיים בצל הטרור כל כך הרבה שנים. גבעת אסף הוקמה לזכר נפגעי טרור. הגיע הזמן שלאור הפיגוע, התוצאות הקשות שלו, הגיע הזמן שראש הממשלה שנמצא כאן בבניין מולנו ייקח אחריות ויסביר את המקום, רק ביכולתו לעמוד ולהסביר את המקום. אנחנו רכשנו את חלקות גבעת אסף כחוק. אנחנו דורשים משר הביטחון, שהוא גם ראש הממשלה, לחתום על ההיתרים ולדאוג להסדרה. כל השרים שעמדו כאן ואמרו, ואנחנו נצביע ונעשה, אז כבר הבוקר מנדלבליט אמר להם, אין בעיה, אני יש לי פתרונות חוקיים כאלה ואחרים. הגיע הזמן שידפקו על השולחן, ואם יש חוקים כאלה ואחרים שעומדים על השולחן, אז כמו שאורן אמר, הגיע הזמן להשבית את עבודת הקואליציה ולהודיע שעד שלא מסדירים את היישובים ביהודה ושומרון לא יהיה חוקים אחרים בכנסת, לא יעבור אף חוק. תודה רבה לכל מי שהגיע לכאן, תודה רבה לכל ראשי המועצות ועובדי המועצות שהשקיעו מזמנם למען המחאה הזאת. אנחנו מקווים שהגיע הזמן והדבר ישתנה ויהיה פה ביטחון ויהיה הסדרה.